כבר 4 שנים חלפו מאז שמועדון הכדורגל האיטלקי אינטר מילאנו זכה בגמר ליגת האלופות. אבל בזירה החברתית, הקבוצה ממנפת את שמה ומעמדה כדי להפגיש על המגרש אוכלוסיות בסכסוך ולפייס דרך הספורט. במציאות מסוכסכת שבה פלגנות קיצונית נותנת לו פעם את הטון ואירועי תג מחיר מדרדרים את השיח הציבורי לאלימות, מועדון הכדורגל מהמפורסמים בעולם, אינטר מילאנו, יזם טורניר כדורגל לילדים ונוער והציב לעצמו את המטרה להפגיש על המגרש ילדים מכל צידי הסכסוך, עם הפלסטינים וגם עם הפליטים ומבקשי המקלט. כולם התארו זה לצד זה בקבוצות מעורבות שהתחרו אחת מול השנייה, כדי להוכיח שאפשר להביס את הגזענות באמצעות הספורט, והמציאות העמידה אותם לא פעם במבחן. מתבצע כאן תג מחיר, בתוך ג'לג'וליה, 36 מכוניות כולל כתובות. אנחנו ביום שלישי, לא שזה היה מתוכנן, אבל זה רק מראה לך את האבסורד שאנחנו חיים בו. ביום שלישי הופענו כאן עם אותו צוות של ילדים, בסביבות 200 ילדים מכל המגזרים, ושיחקנו כדורגל. היה אמור להתקיים במגרש שלנו טורניר נגד רומא ואינטר, ובכל זאת עשינו את הטורניר ברנציב בתג מחיר, ובכל מה שעשו אנחנו לא פוסלים את כל העולם בגלל כמה אנשים שהם שונים מתרבות, ואנחנו מתעסקים בספורט ותרבות ספורט. מבחינתם של הילדים מדובר בהתנסות מקצועית, הזדמנות נדירה לגעת באבק הכוכבים של הקבוצה אותה הם אוהדים. انا بحب الانتر ميلان واول ما دخلناها انبسطت كثير اول شيء اعطونا لبسه وكمان تورنيرين كثيره فانا حبيت الانتر ميلان وانا بشجعها كثير انا قلت له شحكه دوريك قبل زاني بو كده מ 4 שנים انا مسخك دوريك تاك قبل خدش اتقبلتي هم شحكانين مزيانين وكل القبول لهم كيلو هم كخا متامنين برتينوت وذا היה ממש כיף, היה נחמד לשחק איתם ולראות את היכולות שלהם. עשית חברים? כן, יש לי כמה חברים משם. כשהם ילדים פה, זה היופי, כשהם איתנו, הם שמים את החולצה של אינטר ואתה לא מבחין מאיפה הילד, והם בעצמם לא מבחינים. הם מאוד אוהבים את הסמל, את החולצה, את הפרויקט, אז הם לא... לא, הם ממש שמחים בזה, ועל המגרש לא ראינו אף פעם שום חיכוך, הם כל פעם שואלים מתי המפגש הבא, מתי יהיה האימון הבא. כאמור, זו הפעם הראשונה שהפרויקט מתקיים בארץ לאחר מספר ניסיונות שלא צלחו, בגלל החרמה מצד הקבוצות הפלסטיניות שראו בטורניר עלי תאנה מסווה מציאות של כיבוש ומנרמל אותה. We had ups and downs because the situation was not so easy here, but now I think we found out the right way to go on together. It's wonderful, you know, football is an international language and you can use it for uniting people of all religions and ethnics. גם השנה הם נתקלו בביטולים של אחת הקבוצות מהגדה, בטענה כי השתתפות בטורניר מהווה נורמליזציה של הכיבוש. אתה מסתכל על הצד הפלסטיני, במקום שהוא נמצא, כבוש על ידי צבא הגנה לישראל, מדוכה, חבל להיכנס לכלל למה שילדים האלה עוברים בלילות, וכמה קורות מסתובבים אצלם בלילה וכל זה. אנחנו בסך הכל עושים את הדברים האלה בשביל הילדים, להרגיש את הצד השני, לחיות עם הצד השני, זה דו קיום. המשחק הפוליטי שהוריהם של הילדים מנהלים על גבם לא עניין את הילדים. מבחינתם, רק הכדור הוא עגול. אינטר מילאן, הוא יזר על כתיר מן... صافح بين الدول والمحبه بينهم يساعد على السلام وانا هذه الفكره منيحه وبشجع انه يصير ويستمر هذا الشيء لوقت اكثر وانه يساعد على بناء مستقبل لجميع الاطفال جميع الدول ويساعدهم على لعب كره القدم حق اللعب بكره القدم ويحق لهم اللعب ليس في الشوارع بل ملاعب دوليه חשבת שהם אחרים ממנו והם לא אחרים, זה אותו דבר. אני חושב שהמפגש הזה עם הפלסטינאים הוא טוב מאוד, כי זה מפתח את הכדורגל וגם את היחסים. לעבת מע אסחאבי, לעבנה פוטבול, يعني باك شلبي جميل وبتمنى انه يبقى كثير التورنير من الانتر ميلان. انا حاسس انه احنا زي بعض كنا بني ادمين
واحنا بشر زي زينا زي مش مهم يهود ولا عربي ولا ابصر وش ودي يعني. אמנם בישראל מדובר בשבירת המחיצות בין הדור הצעיר לקבוצות שנמצאות באימות, אך אינטר מילאנו לקחה על עצמה אחריות תאגידית לפעול במישור הגלובלי גם בתחומים אחרים. Not in conflict areas, also in conflict areas. We are working with football as a means for social promotion. That means we use it for integration, for health issues, or scholarization. It depends on the country. We are also working in Lebanon and in Iran. Iran now is a little frozen, but we start back again this year. So we are... wait for the nuclear agreement to be held. No. We wait for the football agreement with the federation. מה יקרה יום לאחר שיקפלו את חולצות הקבוצה? ג' יחזור למציאות של מעצרים ליליים והפסקות מים. ישראל אולי יחזור לביתו וילווה את אחיו הבוגר בדרכו לבקום. ואולי במהלך שירותו יתקל באחיו של ג' במחסום. ואולי משהו מהחוויה הזאת של משחק משותף באותה הקבוצה, מסירות זה לזה והתקפה משותפת, משהו מהחוויה הזאת ישקע ויצמיח אותם להיות שגרירים של שינוי בבגרותם. איכשהו כשמדובר בילדים אנו זוכים לרגע של אופטימיות.